אנחנו אומרים שלום ושבוע טוב לרוני אישרן, איתנו על קו הטלפון. שבוע טוב. גם בשירת הבקשות אנחנו מתקדמים ככה, אתה יודע, אווירה של הסוף כבר, ממש חשים אותה. כן, מתקדמים מאוד. אנחנו גם, אגב, במקם סיגה, השבת, בדיוק שאנחנו באמצע הרצף סיגה, בבקשות, אם כי היום אנחנו לרגע שוברים את הרצף הזה לטובת בר יוחאי, שבאמת אמרנו בשבוע שעבר, הוא נמצא שם לא באמצע הרצף, מיד אחרי תחילתו, אחרי יום ליום עוד, פתאום יש פתיחה, קרוב השם לכל קוראיו, okay. שמתחילה במקם סיגה, כזה גבוה בדרך כלל, ומסיימת בסבא בשביל הפיוט בר יוחאי, אם כי צריך לומר שלדעתי ברוב השבתות לא עושים את התנחתה הזאת בסבא, זאת אומרת, לא תמיד שרים את בר יוחאי, זה תלוי כמובן בזמן, תלוי בשבתה, בשבת שנמצאים בה, אבל בכל אופן הוא נמצא שם, נמצא שם בסדר הזה, וכדי שהמעבר יהיה קל שוב בין שוב הסיגה לסבא, שמו שם איזושהי פתיחה מאוד כן. קצרה של שני פסוקים, ומיד אחרי זה מגיע לבר יוחאי. הלחן של בר יוחאי, נדמה לי שלא צריך להגיד עליו יותר מדי, זה אחד הלחנים אולי המפורסמים יותר מפורסמים בכלל בתרבות הפיוט הכלל יהודית, זאת אומרת הלחן שנהוג לשיר בו את בר יוחאי בעדה החלבית, הוא לחן שנהוג בהמון עדות ישראל, אגב לא רק ממזרח, גם ממערב, גם באשכנז, גם בחסידיות, שרים את אותו מוטיב פחות או יותר. זה לא אומר שזה בדיוק אותו דבר, כי כמו שאמרנו אצלנו זה במקם סבא, וידוע שבמוזיקה מערבית מקם סבא קשה לבצע אותו, או בלתי אפשרי לבצע אותו בכלים מערביים, לכן שם קצת עושים לו כל מיני שינויים, מעגלים פינות פה ושם, כדי שאפשר יהיה לנגן אותו בכלים מערביים, אבל אפשר לומר לגבי המסורת החלבית באמת, שלא סתם שרים את הלחן הידוע, בר יוחאי נמשך את אשריך וכן הלאה. קודם כל יש פתיח, יש פתיח שהוא איטי כזה, והוא במנגינה אחרת, והוא מוביל לה, הוא למעשה מוביל למנגינה הפשוטה הפופולרית של בר יוחאי. מעבר לזה, אחרי כמה בתים ששרים רגיל, אז כבר עוצרים בתחילת כל בית לעשות איזשהו מוואל קצר. זאת אומרת, כל פעם סולן אחר סוחב את הבר יוחאי, ולפעמים במקומות מסוימים גם באמצע הבית, יש עוד עצירה ואז הוא מפתח את המוואל שלו בדרך כלל לעג'ם קבוע כזה מעל הסבא, ואז ממשיכים. זאת אומרת, בגלל שהלחנו כל כך פשוט וחוזר על עצמו ומדובר בדי הרבה בתים, אז במסורת החלבית, במסורת הערבית, אנחנו יודעים שנהוג לאלתר, בעיקר כשהדברים הם חוזרים על עצמם והם פשוטים, אז אותו דבר כך בבר יוחאי. אני לא יודע בדיוק איזה ביצוע אנחנו הולכים להאזין, אבל יכול להיות שזה יהיה כן. שם. כן, אנחנו נשמע את ברוניחת כוכבי בוקר שהוקלט בבית הכנסת היכל יעקב של מרן הראשון לציון, הרב מרדכי אליהו זצ"ל. וגם כאן אנחנו נשמע את הפתיחה, קרוב השם לכל קוראיו, מיד אחר כך את בר יוחאי, וגם יש פתיח, יש פתיחים שם. אוקיי. אז הנה, בר יוחאי. שבוע טוב. שבוע טוב ומבורך, ונאמר שלום ושבוע טוב לרב דוד מנחם שנמצא איתנו על קו הטלפון. שבוע טוב ומבורך. בר יוחאי. כן, בר יוחאי, ולפני כן שמענו את קרוב השם לכל קוראיו וכל אשר יקראו באמת, שזה המשפט שמחבר בין הפיוט הקודם לפיוט הזה, צריך לדעת מה החיבור שלו. אכן בפיוט הקודם שדיברנו עליו השבוע שעבר, פיוט של רבי ישראל נג'ר, היום ליום מודה לשמך האל. רבי ישראל נג'ר, כמו שהזכרנו כמה פעמים, נוהג לחתום את הפיוטים שלו בפסוק. ומכיוון שהוא סיים את הבית האחרון, הוא שלח צירי מסוס תקוותי לעתרתי שיהיה קרוב לכל קוראיך, אז הוא שמח לזה כבר את הפסוק מתהילים, קרוב השם לכל קוראיו, לכל אשר יקראו באמת. את הפסוק הבא הוא לא שמח, את רצון הרב יעשה הוא לא כתב שם. רק כשמסדר הבקשות, סידר אחרי הפיוט הזה את בר יוחאי, או כדי שנבין מי זה רבי שמעון בר יוחאי, אז הוא כבר שמח את הפסוק, רצון יראיו יעשה ואת שבעתם ישמע ויושיעם, שרבי שמעון בר יוחאי, הירא השם אמיתי, הקדוש ברוך הוא עשה את רצונו, ותגזר עומר ויקום לך, כל מה שאמר רבי שמעון בר יוחאי, הקדוש ברוך הוא שמע לו. הפסוק הזה שגם אמרנו, קרוב השם לכל קוראיו, לכל אשר יקראו, באמת, אנחנו רואים שיש פה דגש גם על הקרבה לקדוש ברוך הוא, קרוב השם, וגם לקריאה, יקראו באמת. זה לא לחינם, המדרש מסביר לנו על פסוק שקראנו פרשת ויתחנן.
כי מי גוי גדול אשר לא אלוהים קרובים אליו, כאדוני אלוהינו בכל קוראינו אליו. הקדוש ברוך הוא אלוקים קרוב אלינו. מה הכוונה של הקרבה הזאת? אומר המדרש, אתה רואה, אתה מוצא שיש אלילים שהם קרובים ורחוקים. עובד אלילים, עושה לו אלוה, והאלוה קרוב אליו פיזית מאוד. אבל כשהוא קורא לו, הוא רחוק ממנו מאוד, הוא לא ענה לו. יצעק אליו ולא יענה. אבל הקדוש ברוך הוא הפוך, הוא רחוק מאיתנו. כי מהלך בין הארץ לרקיע זה 500 שנה. וכן בין כל רקיע ורקיע. והקדוש ברוך הוא נמצא כביכול רחוק. אבל כשאתה קורא לו, אדם עומד מתפלל, אפילו הוא רק מהרהר בתוך ליבו, הקדוש ברוך הוא שומע תפילתו. שנאמר שומע תפילה עדיך כל בשר יבוא. כשהאדם אפילו מתפלל בלחישה בינו ובין המקום, הקדוש ברוך הוא שומע את תפילתו. זה הכוח של התפילה שיש לעם ישראל. גם במדרש מבואר שדוד המלך אמר לקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, כשבאים אומות העולם להתפלל לפניך, אל תענה אותם. למה? כי הם באים, הם לא באים בלב שלם. הם בהתחלה הולכים לעבודה זרה שלהם. העבודה זרה אינה עונה אותם. והם רואים שהצרה שלהם צרה, הם באים אצלך. כדי שאתה תושיע אותם, תענה אותם. אז אל תשמע להם. כמו שנאמר, ישעו ואין מושיע על השם ולא ענם. הם ישעו לעבודה זרה שלהם. כשהם יבואו אל השם, הקדוש ברוך הוא לא יענה אותם. אבל אנחנו, ישראל, כשאנחנו קוראים אצלך, מיד תשמע את תפילתנו. שנאמר, בקוראי ענני אלוהי צדקי. צריך שיהיה קריאה אמיתית לקדוש ברוך הוא. ואת הקריאה האמיתית הזאת אנחנו מוצאים אצל רבי שמעון בר יוחאי. שרבי שמעון בר יוחאי, כל הגזרות שהוא גזר וכל הדברים שכתוב בספר הזוהר, כולם באו מתוך הכוח של לכל אשר יקראו באמת, ענני באמת ישעך. מכיוון שהתפילה שלו הייתה אמיתית לקדוש ברוך הוא, אז הוא זכה שרצון יראיו יעשה ואת שבעתם ישמע ויושיעם. כן, וגם הפיוט הזה נשמח לדבריו של דוד המלך, שקרא באמת בכל כוחו לקדוש ברוך הוא. הרב דוד מנחם, תודה רבה לך על הדברים. שבוע טוב. שבוע טוב ומבורך.